אנחנו ממשיכים. את האורחת הבאה שאתם מכירים בתור שחר פסיק, מורה לערבית פסיק שיטים. ככה כולם מכירים אותה. היא המודחת האחרונה מאי המתים, היא חברת שבט סבן האחרונה ששרדה את דן מנו. הנה אחד הרגעים היותר מספקים שהיו לה לאי. לא כיף לספק. אז בוא נפסיק, מה הבעיה? אני חושב שמה שהדליק את דן זה שאמרתי שהוא בעצם מסמן את יעל, שהוא רוצה שיעל תצא מהמשחק. וזה הטריף אותו כי זה היה ליד יעל. עכשיו זה שיחה שאת פשוט מלכלכת עליי ומסכסכת. אז בוא נפסיק. זה מה שאת עושה, אז ככה. לפחות אז אז תעשי את זה בצד איתם, אל תעשי את זה מול הפרצוף שלי. א', בוא נפסיק אותה אם לא נעימה לך. לא נעימה לי, לא נעימה לי שאת מלכלכת עליי בפרצוף. קבלו את שחר אז! מה יש לכם נגדו? מה הוא עשה לכם? יש לי כבר נגדו. איך אמרתי שהוא שחקן ממש טוב. הבנתי. אבל זה הטריף אותו ברמות אחרות. אוקיי, עוד כמה שבועות אחרי שהוא ינצח או לא ינצח. אני באמת לא יודע כלום. הוא יושב כאן, דן, אנחנו ניתן לו 40 דקות לסגור חשבון עם כל מה שאתם אומרים עליו. אי אפשר כאלה. שלומך? מה שלומך? מצוין. טוב לשמוע. טוב לשמוע. רוב המתמודדים, חלקם כבר היו כאן, הם הולכים כבר חודשיים, סלבריטאים, והתרגלו כבר לזה שעוצרים אותם ושמציקים להם ברחוב. לך זה חדש, אותך ראו רק ב3 פרקים האחרונים. בהתחלה היו מזהים אותי רק אם הייתי עומדת בצד, שותקת ומחייכת. זה נכון, זה נכון. ואז אומרים, שחר מהישרדות. שחר מהישרדות. נגיד היית נכנסת כאילו לתור בקופת חולים, היו המון אנשים, כולם דיברו, כולם צעקו, כולם רבו, מי ראשון, מי אחרון. רק שאלה, את עומדת? שחר מהישרדות. משהו כזה, אבל זה השתנה. כן. זה השתנה, היום דברים נראים אחרת. וזה טוב, זה רע. זה, וואו, זה בעיקר מוזר. כאילו, אתה יודע, היום, פעם הייתי הולכת, אני מנחה סדנאות, הייתי מנחה סדנה, נכנסת, מנחה, יוצאת, סבבה. איזה סדנאות את מנחה? על כאילו איך שורדים עם קוקוס? איפה זה עומד? אני מנחה בעיקר סדנאות צחוק, שזה דבר מאוד בריא. ואני מנחה סדנאות במקומות עבודה. כאילו הסדנאות האלה שאומרים לאנשים לצחוק שלא מצחיק. זה מה שאנחנו עושים פה מדי יום. נכון. בדיוק. אתם לא אמורים כל כך לשתף פעולה עם הבדיחה העצמית הזו. כן, נכון! מה, תדגימי, סדנאות צחוק, איך זה עובד? אתה רגע הדגמת את זה מעולה יותר טוב ממה שאני יכולה. אני אומר כאילו לצחוק ואז את יודעת לצחוק לפי סימן? כנראה שכן. כנראה שכן. אבל גם הם יודעים, תראה. ראית? מה אני כותב פה בדיחות על אולמרט כל היום? אתה מבין כמה אנרגיה אתה מבזבז עליה? לגמרי. רגע, תנסה איתי. אתה לא נורמלי, זה סטארט-אפ. ערב טוב לכם, תודה רבה שבאתם. אנחנו פה עובדים כמו אידיוטים. עזוב, אבל אנחנו נמשיך עם זה, אתה תהיה מובטל. אז בואו נוריד את העניין הזה. כן, זה נורא מוזר שלא בלטת בפרקים הראשונים, כי היה משהו שמאפיין אותך, שעושה אותך שנה מאחרים, שעושה אותך יוצאת דופן. את היית לבושה. לא סתם, את היית עם ארון בגדים שלם. מה זה? תראה, קודם כל, באמת ראית, רוב האנשים לא כל כך הביאו בגדים. כי הסוכן שלהם אמר להם. כן, אני אין סוכן, אתה מבין? אוקיי. אבל חשבתי על זה אחר כך, אתה יודע, מרינה נתנה לי השראה, כי היא דיברה על זה שהבאתי הרבה סמרטוטים. ואז נזכרתי שהייתי ילדה, הייתה תוכנית כזאת, זהו זה? והם עשו מלא כסף מסמרטוטים שם. מהסמרטוטי רצפה. מהסמרטוטי רצפה, פרק כן. בארצות הברית. אז אנחנו עובדים על זה, יש סטארט-אפ חדש. אנחנו יוצאים בליין של... לונגים בסמרטוטי רצפה, זה מיוצא ישר לארצות הברית. אם עושים את זה הצליחו, אנחנו נצא מזה. בייס לך את התחת שראית בבית את העדויות שהם נתנו למצלמה וצחקו על הבגדים את הטריפונס. נכון, זה סלנג חדש עכשיו הולך להיות. ראית איך הם ירדו לך על הבגדים ומה אמרת לאנשים שראו את זה איתה? לא הייתי צריכה להגיד הרבה, כולם באו להגיד לי דברים. מה? אתה יודע, יצא לי לשמוע הרבה מאוד את דעתה של כל האנשים בעולם בערך על אנשים שהיה להם מה להגיד עליי. אני כל מה שהיא צריכה זה כרגיל, לשבת בצד ולשתות. יפה, טקטיקה שהוכיחה את עצמה. אם היית גם קופצת עם הלפיד למים, היו משאירים אותך עוד פרק כמו משה. ככה זה עובד. ככה זה עובד. היית עושה את זה עוד פעם, באמת היית עושה את זה עוד פעם. קפץ עם הלפיד למים. תראה, אתה לא רואה, אתה משחק עם אייל גולן בפלייסטיישן בזמן ש... אני בהופעות של טריפונס. היית עושה את זה עוד פעם, באמת, יש עכשיו אודישנים לעונה שנייה עוד של... פעם, זה אותו דבר?
לא, אני לא יודע. מה את מציעה לאנשים, ללכת או לא ללכת? אני לא יודעת. ואם הולכים, איזה טיפים, מה להתכונן? איך את התכוננת אני בעיקר ניסיתי מאוד להשמין לפני הישרדות. ניסיתי חודשיים שלמים, אכלתי פחמימות, שתיתי שייקים מיוחדים, רק להשמין לקראת הישרדות. צודקת, אמרת, אני הולכת להצטלם בבגד ים לטלוויזיה, בואו... צריך להשמין? לא, גם אמרתי, תשמע, לא אוכלים, מרזים וזה. חודשיים העמסתי, אכלתי 3 ארוחות ביום. כמה עלית? אז זהו, זה מביך. 3 קילו. ואם לא שנאו אותי עד עכשיו, אז אפשר להתחיל לשנוא אותי. כן. עד עכשיו הייתי, אתה יודע, אהודה וזה, ברגע שהוצאנו את זה... לא, בסך הכל את אהודה, יש שם זה, דנו... עכשיו כבר לא. 3 קילו בחודשיים, זהו. וואו. ככה אני הצלחתי פעם בשבוע. לא, אבל אתה יודע, החברים שלי מאוד צחקו עליי לכל הקטע הזה, כי הם אמרו, אתה יודע, כל כך הרבה אכלת, סבלת מלאכול, תגיעי, לא יהיה אוכל, תהיי מבסוטה. כן. נראה לך קלה שאת לא חייבת לאכול כל הזמן. עכשיו אני מבין למה תמיד הפסדת במשימות שהפרס היה אוכל. עכשיו זה ברור. לא, בשלב הזה כבר היינו רעבים, זה כבר משהו אחר. כן, לא... אבל גם על זה חברים שלי צחקו. שמה? חברים שלי אנשים צוחקים. כן, את צריכה להחליף חברים לדעתי. למה? או להפסיק, בדיוק, או להפסיק לעשות את הסדנאות יוגה האלה. מה צריך לומר? תשמע, אמרו, אנחנו רואים הישרדות. וכולכם יושבים בשורה, שבט ג'יבר אוכלים מולכם, כולם מבואסים, רעבים. את יושבת ומחייכת, מה קרה? יושבת מאחורה, מחייכת, מבסוטה. ואני אומרת להם, קודם כל, אתם יודעים שצחוק זה החיים שלי. כן. להתבאס בשביל אוכל, זה בטח לא אני. חוץ מזה, אף אחד לא באמת יכול להכריח אותי על מה אני מסתכלת, נכון? בסדר, יש אוכל שאוכלו, אני מסתכלת מאחוריהם, יש נוף. וואו. שמו אותי בקורסה, נוף מדהים, אני מבסוטה. כאילו דיברתי עם תיאור עכשיו. אבל בווידג'י הרבה יותר. את חזק ברוחניות, בכל הזה, באשרם, לא להיכנס איתה, יש פה מבט שהיא הולכת להרוג אותי, אני לא, אין לי צורך. אני לא יכולה להרוג אותך, קודם כל זה לא רוחני. זה לא רוחני, נכון. חזק ברוחניות, אתה יודע, רוחניות זה מילה נורא גדולה שלא מתארת שום דבר. כן. אבל יש איזה משהו שאנשים מאוד רוצים להתחבר לקצת משהו מעבר. ויש המון דברים אלטרנטיביים שאני עושה, וזה יכול להיות באשרם. אנחנו באשרם במדבר מעבירים סדנאות, באים לאנשים להתארח, לעבור סדנאות, לעבור מדיטציות, באים לפסטיבלים. וחוץ מזה, גיליתי שיש המון אנשים שמאוד צבעים לזה גם בחוץ. אז אני המון נוסעת, גם היום הייתי בכל מיני מקומות בארץ להעביר סדנאות. גם סדנאות שיותר אנחנו עושים באשרם, שהן סדנאות של צחוק, מדיטציה. מה הדבר הכי קשה שהיה לך שם? הרי בגדים הבאת מהבית ואוכל לא רצית לאכול. מה הדבר שהכי היה קשה לך שם? התנאים הפיזיים? כן, התנאים הפיזיים לא היו פשוטים, אבל הם היו לי פחות קשים מלאחרים. זאת אומרת, לנסות לישון בלילה ושקופצות עליך כל מיני טרנטולות, זה די מלחיץ. ואנשים לא ישנו בגלל זה. ואת? אני ישנתי, ואמרתי, תראה, היו לי 2 אפשרויות. או להישאר רק כל הלילה ולחכות שהדבר הגדול והשעיר הזה יקפוץ עליי, ואז אני כזה, כמו שכולם עושים. טרנטולה או עידן קפון, על מי דיברנו עכשיו? אני איבדתי אותך קצת, היו יותר מדי פרטים. הטרנטולה. טרנטולה, זה אותו דבר עם 8 רגליים. כן. זה קופץ עליך בלילה, עכשיו יש 2 אפשרויות. או שאני כל הלילה אשאר ערה, ויהיה נורא בלחץ עד הרגע שזה קורה, או שאני אשן ואז אני אתעורר בצריכה שזה קורה. לפחות הרווחתי כמה שעות שינה בדרך. יקירתי, תודה ענקית שהגעת. ובהצלחה בכל הסדנאות צחוק, ובאשרה, וברוחניות. וזהו, ותודה רבה. רגע, אני רוצה להזמין אותך. לאן את מזמינה אותי? אני אזמין אותך לאשרה לפסטיבל זורבה ב-22 לאפריל. כן. יש לנו 5 ימים של פסטיבל הניו אייג' הכי טוב בארץ, עם שורה מדהימה של המנחים הטובים ביותר, גם בארץ, גם מחו"ל, שזה פשוט כבוד שאני מצטרפת לרשימה הזאת. אז אני מאחל לך בהצלחה. אני ספציפית באותו זמן עושה שבת אצל קובי אריאלי, אבל... אתה תפסיד, כי יש לנו הופעה של דג נחש, ושל אברהם טל משוטי הנבואה, ושל פרויקט מטבוחה, ועוד המון מופעים. אז לבוא, אז מי שברוחניות... לבוא, ומי שבמסיבות. ומי שבמוזיקה ומי שבמסיבות, ותודה שרוצה ענקית ליהנות, שהגעת. 5 אנחנו ימים. חייבים. 5 ימים. 5 ימים של 5 פסטיבל. ימים, ובסוף חגיגה מדיחים את מי ומדיטציה. שהכי פחות רוחני. זורקים אותו.